ג'וני! ליר, את לא מבינה, יש לי בעיה. מה? אוקיי, איך אני אגיד לך את זה? איזה פדיחה, וואי. מה קרה? טוב, אני פשוט אגיד לך את זה. אוקיי. אוקיי? כן. אני מואב. יואו, ג'וני, באמת? יואו, זה מה זה מקסים? רגע, רגע, אמרת לה כבר? לא, מה פתאום, נראה לך, היא לא יודעת. מה? אני לא יודע, זה מפחיד אותי. ג'וני, אתה מה זה מגזים? אתה חייב להגיד לה. נו, תגיד לה, מה המקסימום? תגיד לך שהיא לא מרגישה כמוך, וזהו, זה כל הסיפור. רגע, אבל מי זאת? רגע, תן לי איזה רמז קטן שאני אדע, קטן, קטן. אוקיי, אוקיי. כן, כן. היא ממש יפה. אוקיי. היא חכמה. היא מצחיקה, היא בלונדינית. רגע, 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 נראה לי שאני מתחילה להבין. היא בערך בגובה שלי. כן. איך ידעת? את מכירה אותה? ג'וני, אתה מה זה חמוד, אתה מקסים, אבל זה מה זה לא ילך בינינו, אני אוהבת אותך, אבל בתור ידיד. את חשבת, מה קשור? את חשבת שאני מדבר עלייך? יואו, הפרצוף שלך, אני חייב לצלם אותך ככה, יואו. צלצול ומתחילים.